הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים קנ"ז קנ"ח. אנחנו נמצאים באמצע, בעמוד קנ"ו בטור ב', למטה, ואין מיידי מציל. בקנ"ה, בתחילת עמוד קנ"ו, הוא הסביר לנו דבר נפלא, דבר קצת מפתיע, אבל הוא מובן לכל בר דעת, שהמלך, מלכי המלכים, הוא מלך העולם ואין אחר מלבדו. דהיינו, סם ונחש הם בעצם שליחים של השם יתברך, והתפקיד שלהם הוא להפריד, להפריט, שההפרטה הזאת נתפסת אצל האדם כנפרדות, אבל היא עוזרת לאדם. והיום הוא רוצה להסביר לנו כיצד היא עוזרת, כי באמת אין עוד מלבדו. אבל כשאדם אומר אין עוד מלבדו, הוא לא תופס בזה שום דבר. הוא יכול להגיד את זה בפה, אני מאמין בהשם, השם הוא הכל, אבל זה לא יכול לבוא לידי ביטוי. צריך לראות איך מבטאים את זה בחיים. זה נכון שבשביל אלף שנה יש מחשבה, יש איזושהי הרגשה, נדמה שיש הנהגה אחרת מתנגדת לקדושה. יש קדושה ויש את הסתרה אחת, זה לעומת זה עשה אותם אלוקים. דן, יש מעין סם ונחש וכל המלאכים הרי הם נגד. הוא אומר, הם לא נגד. אתה תראה למפרע שהם בכלל באו לטובתך. זה רק המאמן. במה הוא אימן אותי? הוא נתן לי את החומר גלם שאני צריך לייצר ממנו, מהחומר גלם הזה, מוצר. איך קוראים למוצר הזה? תפיסה של הכלל. ומה החומר גלם? פרטים. הוא נתן לי פרטים, ואני הסתכלתי עליהם כנפרדים. איך אני יכול לראות אותם כפרטים? אם אני יודע שיש כלל, אז אני אבין שהם פרטים מהכלל. אם נותנים לי רגל ויד וראש, ואני לא יודע שזה חלקים של אדם, כי אני לא מכיר מה זה אדם, אז אני לא יבין שהם פרטים של חלק מכלל, אני חושב שזה דברים נפרדים. ואז אני אומר, משנתן לי את הנפרדות הזאת, נתן לי מוות בעולם. תראו, תחשבו על, נותנים לך רגליים, ידיים, ראש, הכל נפרד. מה תגיד? אם אתה יודע, צריך לחבר את זה, ואתה מחבר את זה בתודעת, אתה אומר, אלה פרטים. ואני רואה יד של פיל, רגל של פיל, ראש של פיל, בתוך הפיל, אבל אני אגיד שזה של פיל. על דרך שאתה מרגיש שהראש שלך כואב, אז מה תגיד, הראש שלי כואב? ראש לא יודע לכאוב, לי כואב בראש, כי הראש הוא חלק ממני. לי כואב ברגל, לא הרגל כואבת לי. מה זה הרגל כואבת? הרגל יכולה לכאוב לבד? חלק מכלל. לי כואבת הרגל, אני הכלל. אם אין לי תפיסת הכלל, אז אני חושב שכל דבר עובד בנפרד. אם אני אומר, רובן רוצה לשיר, רובן רוצה לשיר, רובן הוא חלק מכלל, אבל אני לא רואה. אני עכשיו רואה רובן יושב בשיעור ורוצה לשיר, או רוצה לתופף. בדרך כלל אוהבים לתופף אנשים, כל אנשים שלא יכולים להרגיש את הכלל, קשה להם להרגיש את הכלל, הם תמיד צריכים לתופף משהו, כי בטוחים שכולם צריכים את הטיפוף שלהם. כן, זה נקודה האדמתית הזאת היא מפרידה. אז למה פתאום בן אדם עושה משהו ואתה אומר, רגע, מה שהוא רוצה אפילו לגנוב, דוגמה יותר קיצונית, אדם גונב, מה אתה אומר? מי גנב? הוא גנב. אז מי גנב? לא הוא גנב. הוא אומר, לא הוא גנב. אתה מרגיש את הגניבה דרכו, הכלל מרגיש את הגניבה דרכו. והתפיסה הזאת היא תפיסה שאותה הוא רוצה להגיד לנו פה. הוא אומר, אבל, בשיטה אלפי שנה אתה באמת רואה את זה כפרטים, כנפרדים. אתה רואה, ראובן גנב עכשיו. מה לעשות? בוא נראה איך הכלל צריך לגרום לכך שאני אסתכל דרך הגניבה הזאת, איך להביא אותו לכלל.
אבל אם אני מסתכל עליו כנפרד, אז אני צריך להעניש אותו, להרוג אותו, לפגוע בו. בן אדם צעק עליך, חבר שלך, צעק עליך. זה יותר קל לראות. למשל, ראובן חבר שלי, חברי, צעק עליי. שלמה הוא צעק עליי? זה בטח משהו בא לספר לי על הכלל. ודרך הכלל אני שופט אותו. ואז אני רואה את הצעקה הזאת שזה שם, בנחש. את הכעס הזה שלו, את הנפרדות הזאת, אני רוצה לראות אותה כפרט, כחלק מכלל. ואז פתאום אני רואה שהצעקה שלו הייתה צעקת אהבה. ואז אני הופך אותה, מוריד ממנה את הגילוי של התודעה הנפרדת שלי, מביא אותה לתודעת הכלל, ופתאום היא יכולה להפוך לאהבה. וזה מה שהוא אומר לנו, אז תתגלה שאני האמיתי בשכינתי למי שהוא חייב, שאני עמית, עושה מוות, בשכינתי למי שהוא חייב, ואני אחיה בשכינתי למי שהוא זכאי. המשפט הזה הוא אחד הדברים החזקים שיש בעולם. מה ממית ומחיה? רק הכלל, שהיא השכינה. האהבה, תפיסת הכלל, זה ממית, זה מחיה. תתפוס את הכלל, תחיה, לא תתפוס את הכלל, תמות. זה ממית ומחיה, הכלל, שכינה הקדושה. כשתתפוס באופן הזה, אז תראה שאין עוד מלבדו. רק הוא, מה זה אין עוד מלבדו? כל הפעולות באו ממנו. בסוד אחד יחיד ומיוחד. אומר, ואין מי ידי מציל. יהודה לתותיות משה מהוויה, עמדה לתותיות של הוויה פשוטה. ועשר אותיות של הוויה במילוי אלפי. בשמות כוזו במוחז כוזו. אז הוא אומר לנו שיש ג' קווים. ויד אומר שזה מבחינת ההוויה פשוטה והמילוי. מילוי זה יהוד אותיות, וההוויה פשוטה זה דלת אותיות. וזה נקרא יד. אז הוא אומר, יש מלחמה. יד על כסקה, מלחמה להשם בעמלק. איך ילחם? לפי תפילת משה, הוא אומר, מה התוצאה שאני רוצה? ואתה הגדלנה כוח השם. מה זה כוח השם? כף חט. מה זה הכף חט? קו אמצעי. שכולל בית ידיים. ואם יש לי את הקו האמצעי שהוא הכלל, בזה אני נלחם. במה אני נלחם? בקו האמצעי. הקו האמצעי הוא זה שנותן לי את הגדלות. אומנם בהתחלה קצר הקו האמצעי, אבל הוא הפתרון. אבל זה לא פתרון, אני לא רואה את כל הפרטים כפרטים, אני רואה אותם כנפרדים. הוא אומר, לאט לאט תתחיל לחבר את הנפרדים, לראות אותם כפרטים של חלק מכלל. זה המלחמה שלך בעמלק. עמלק הוא יוצר נפרדות. בתפיסה שלך הוא יוצר נפרדות. אבל הוא בא להגיד את פרטים. גם את עמלק נתקל בסוף. גם עמלק תראו שהוא מלאך קדוש בסוף. אומר, והכל אמת. כל מה שאמרו החברים, הן הפירושה לבין הפירושה בית. אבל מה שנאמר למעלה, עילה עליונה שהיא עילת כל העילות, הוא שאמר, אני הוא, ואין אלוקים ממדי. מי זה? זה אמרנו שגנוזה ברד. אומנם אתה רוצה לגלות את הכלל, אבל תראה שגילוי הכלל, תמיד צריך לבוא דרך פרטים, אבל בכלל עצמו, תקרא עצמו, אתה לא יכול לתפוס בלי פרטים. ומי זה אני ובן אלוקים ממדי? זאת המלכות שגנוזה ברדלה, שהיא המטרה העליונה, שאותה אי אפשר לתפוס בינתיים. כי כרגע אתה עובד רק על הפרטים בזמן תיקון. אומר בתקוף הענבב, בואו רואה כמה עילות עדיין מדרגות שהן סתומות ואינן הודעות, אלא שהן מתלבשות ומורכבות בספירות, וספירות הן מרכבות עליהן. אומר, תראה, בוא תבין את הרעיון. כל העולם בנוי מכללים ופרטים, כללים ופרטים, כללים ופרטים. כל כלל שאתה תופס הופך להיות פרט לכלל יותר גבוה ממנו. וכל פעם שעשית עבודה, תפסת כלל. ואתה צריך עכשיו לראות את הכלל הזה כפרט, והפרט הזה צריך לשמש אותך לכלל יותר גבוה, עד הכלל הכי גבוה. כשתגמור את העבודה, אז תוכל לגלות את המלכות שגנוזה ברדלה. עד אז,
אם תנסה לגלות ולחיות את הכלל הגבוה לפני שעברת על הכללי המשנה, לא תגיע. לכן הוא אומר, מה זה מרכבה? היא מגלה את מציאות הרוכב בה. הכלל הוא הרוכב. המרכבה זה הפרטים. אתה רואה את המרכבה, תבין, מונח פה רוכב. אתה רואה פרדים, תבין, מונח פה כלל. גלה אותו. אז נתנו לנו סדר איך לגלות. בהתחלה תגלה בצורה כזאת ולאט לאט תתקדם. בהתחלה זה קבוצה קטנה, אחר כך זה כלל העולם צריך להתאחד. בהתחלה זה עם ישראל, אחר כך זה כלל האנושות. ואתה צריך כך להתקדם. אם אתה תנסה לחיות בבת אחת את הכלל השלם, שאין עוד מלבדו, אז אתה טיפול וטיפול חזק. אומר, תחילת הגילוי היא דרך מדרגת יסוד. כי בגר, שהוא הכלל, אין גילוי. הגילוי מתחיל ממקום הפירוט ומטה. הפירוט מתחיל מהתודעה שהיא יסוד, שהוא גוף הראש, ולגוף עצמו. שאלו ג' ראשונות, אומר, נסתרות ממחשבת האדם, כי האדם תופס דרך הפרטים. אז אי אפשר לתפוס את הכלל. אז איך זה יגלה לי את הכלל? בצורה פילית. לא יודע איך. אבל אני יוכל לתפוס אותו. למשל, אם חברי נותן לי מתנה, אז אני אנסה להרגיש את האהבה דרך המתנה. אבל אם אני לא אשתמש במרכבה, במתנה כמרכבה שמגלה לי נקודה פנימית, אז אין לי שום אפשרות לחיות ולא למות. אז עצם המתנה תהרוג אותי, כי אני ארצה את המתנה, ואני אראה בזה נפרדות, כי המתנה שייכת לי, אני בעל הבית. וכל החיים שלנו זה סוג העבודה הזאת. ובדרך תיקון, כל הזמן צריכים לעבוד דרך הפרטים לכלל, דרך הפרטים לכלל, עד שהכלל יהיה משהו שאנחנו, יש לנו אותו בחוויה. ואז ממילא כל פרט שנראה, מיד נרצה לשייך אותו לכלל. עד אז, חייבים לעבוד כל הזמן על הפרטים, ולנסות להשיג את הפרטים. למשל, אם אני לא מכיר אותיות, אני לא יכול להבין את הכללים. זה יהיה לי הרגשות מעוממים, אני לא יכול לקבל את הכלל בלי האותיות שמגלות לי את הרעיון של כל הטבע, של כל המילה, של כל המשפט, של כל המאמר. אני לא יכול להסתכל על הלבן ולהבין ממנו משהו. בשביל מה מספר לנו את כל זה? מספר לנו כדי לומר לנו, נעשה אדם. אבל אני הוא ואין עוד אלוקים ממדי. דהיינו, באים המלאכים ומתחילים להתלונן. הוא אומר, בוא נעשה אדם. היסוד אומר, נעשה אדם. האלוקים. צד האימא. הוא אומר, דווקא הפרטים באו ואמרו, נעשה אדם. מה זה אדם? באים המלאכים, מה אתה רוצה לעשות אדם? הרי הוא קטן. הוא לא יכול לתפוס את הכלל. אומר, כן. הוא לא יכול לתפוס את הכלל. אבל אם הוא לא יוכל דרך הפרטים לתפוס את הכלל, אז אף אחד לא יוכל לתפוס את הכלל. אבל הוא יחטא. הוא יסתכל על פרדים במקום על פרטים. ונכון, הוא יחטא. אבל ניתן לו תיקון, שכל פעם יתקן יותר ויותר, ויוכל לראות את הכלל דרך הפרטים. אבל אם לא כך, אז הוא יהיה אלוקים עצמו אם הוא חי רק את הכלל. ואין כזה דבר. לכן הוא יהיה גדול מכם, אבל זה ייקח לו זמן. זמן מספר חידושי צורה. כמה? שיט אלפי שנה. אבל הוא יתקן, וכשהוא יתקן הוא יהיה גדול מכם. וזה יהיה המאמר הבא, כדי לומר, אני ואין אלוקים ממדי, זאת אומרת, באמת אפשר לתפוס רק דרך הפרטים, רק דרך אלוקים. ובי אין אלוקים, כי אם היה בי אלוקים, היה אפשר לתפוס אותי ישר, אבל צריכים לתפוס אותי דרך פרטים, כי אני בתוך המרכבה, ולכן צריכים מרכבה. ומי המרכבה? אותה מרכבות שלמדנו קודם, מרכבת שינן, או שור אריה נשר ואדם. וזה נראה במאמר הבא, בעזרת השם, מאמר נעשה אדם הבית, שכל הוויכוח עם המלאכים והמקטרגים, למה לא רצו לעשות אדם? כי אמרו פרדים. ואנחנו אמרנו פרטים. וזה הוויכוח. האם פרדים, אפשר להפוך אותם לפרטים חלק מכלל, או שהם נשארו לעולם פרדים? כי אם כן, אז גם אני לא פרד. אז אני לא יכול לדאוג רק לעצמי. וזו ההשלכה שפוחדים ממנה. כי אז אני צריך לתת עצמי לכלל, כי גם אני הופך להיות מרכבה. עד כאן היום, תודה רבה.